הפיות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה מעוז צור ישועתי ושם תודה נזבח לתחין מטבח מצרם נבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח היוונים נקבצו עליו אזי בימי חשמני אזי בימי חשמני ופרצו חומות מגדלי ותימו כל השמנים בוא נכין צביבון דבר ראשון אתה צריך 7 מכאלה 4 כאלה 3 כאלה 4 כאלה 1 כזה 1 כזה ו1 כזה ואז לוקחים את שלושת אלה, מחברים את זה לזה, ואז מוסיפים את זה, ואז לוקחים ארבעה כאלה ואחד כזה. טוב, אז מוסיפים את שלושת, את זה לזה. ואז ניקח ארבע כאלה, ארבע חלקים, איזה, איך שאתה רוצה, איזה צבע שאתה רוצה. ואז נחבר אותם אחד כמו השני. שלושה על זה. ואז לוקחים שלושה כאלה ושלוש כאלה. ואז מוסיפים אחד כזה, עוד אחד כזה, ועוד אחד כזה. ואז לוקחים מהאלה, מוסיפים כאן בצד. ואז לוקחים עוד ארבע כאלה ואחד כזה. מוסיפים איך שאתה רוצה, לא משנה. ואז לוקחים את זה, מחברים את זה לסביבון עצמו, ומוסיפים את זה. ואז מוסיפים את ה... סוף, והנה יש לך סביבון. בוא נבדוק איך זה עובד. Yeshua, I said.